פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השיעור לרפואת הילד איתי בן לימור בתוך כל שאר חולי ישראל ולפצועים, לנשמת יצחק בן שמחה, יהודה דוב בן יוכבת, רוח השם תנחם בגן עדן. כל שנה, לפני פורים, יש כאלה ש... מנסים להשבית את השמחה של עם ישראל. השמחה כנראה דוקרת להם בעיניים, ואני זוכר את הפיגוע במרכז הרב, את הפיגוע שהיה בארנוף, ועוד אחרים. אבל מצוות שמחה בפורים היא מצווה גדולה וחשובה, ואנחנו לא נשבית את השמחה. יש פסוק אומר, ישמח צדיק כי חזן הקם. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ינקום נקמת דם עבדיו השפוך. כן. אנחנו נדבר היום על מצוות שמחת פורים, כמה וכמה הלכות שקשורות לשמחה. שמחה היא לא דבר של מה בכך, טוב, תוספת שמחה וכו'. שמחה היא דבר מאוד משמעותי. רק להזכיר תמיד את הדבר החשוב שבימי נחמיה, מכוח השמחה הגדולה שהיה להם, הם הצליחו לבטל יצר עד העבודה זרה. עד כדי כך, איך הצליחו לבטל יצר עד העבודה זרה מכוח השמחה? אז אנחנו נלמד את זה עכשיו ונראה שגם זה מה שקרה בפורים, וזה מה שאנחנו צריכים כל שנה לעשות. מכוח השמחה הגדולה שהייתה להם שם, שהעיר שושן צהלה ושמחה, ובכל מקום אשר מגיע דבר המלך ודתו, שמחה וששון ליהודים, משתה ויום טוב, מרוב שמחה, רבים מעמי הארץ מתייעדים כי נפל פחד היהודים עליהם. המילה שמחה, חובת שמחה, מופיעה במגילת אסתר 8 פעמים. יש חובת שמחה, וכך גם בהלכה. ההלכה אומרת שאסור פורים להספיד, ואסור להתענות, והגמרא אומרת שמלכתחילה קבעו אותו כיום טוב, ואסרו בו גם מלאכה, כמו יום טוב, לא כמו חול המועד, כמו יום טוב. רק אחר כך ביטלו את יום טוב והתירו בו עשיית מלאכה, אבל כולם יודעים את ההלכה שאומרת שעדיף שאדם לא יעשה מלאכה ביום טוב, כי מי שעושה מלאכה ביום טוב לא רואה בו סימן ברכה, ולכן כתוב אין לנשים לחבס ואין להסתפר, אפילו לא בערב שבת. אנחנו צריכים לכוון את כל היום הזה לשמחה, להתעלות, להתקדש, להיטהר, גם לא להסיח את הדעת. ויש הרבה הלכות שקשורות לשמחה, למשל שלובשים בגדי שבת ובגדים יפים, ולא בגדי חול, וכן על זה הדרך. אנחנו נזכיר כמה וכמה הלכות שקשורות לשמחה, וקודם כל נזכיר את ההלכה הפשוטה. אומר הרמב״ם, נקרא לכם את לשונו, מצוות יום 14 לבני כרכים ועיירות, ויום 15 לבני כרכים, להיות יום שמחה ומשתה ומשלוח מנות לרעים, מנות לאביונים. וכמו שאמרנו, מותר בעשיית מלאכה, אבל אמרו חכמים, כל העושה מלאכה ביום פורים אינו רואה סימן ברכה לעולם. זאת אומרת, אם אדם לא עושה מלאכה, יש לו סימן ברכה. למה? כי השמחה שאדם זוכה בה, היא מביאה הרבה ברכה. ואם אדם הקדים את קריאת מגילה, יש הלכות כאלה שאנחנו בדרך כלל לא נתקלים בהן, אבל קורה, נניח אם אדם יוצא למילואים, יוצא למבצע מעבר לקווי האויב, מה הדין? זו שאלה שפעם נשאלתי.
מה הדין אם אדם בפורים נמצא במקום שהוא לא יכול להחזיק מגילה? סכנת נפשות אם יחזיק שם מגילה. יש אנשים שנמצאים מעבר לקווים, הם מסירות נפש. אז הם שאלו אותי פעם, מה עושים? ומה אני אעשה עם שמחת יום טוב? אמרתי לו, קודם כל אני מקנה בך. ולמה אתה מקנה בי? אמרתי לו, אנחנו הורגים את המן עם קפצון, אם אתה הורג אותו בדרכים אחרות. זה הרבה יותר רציני, מה? אמרתי לו, אנחנו עושים כל מה שאנחנו קוראים מגילה ויבוא המלאק, זה הכל לזכור את מחיית המלאק. כל מצוות זכירת מחיית המלאק נועדה בשביל למחוק אותו בפועל. לא בשביל זה. לכן אומר, כתוב למשל במשנה ברורה, שאם אדם לא שמע פרשת זכור, אז הוא לא יכול לשמוע פרשת ויבוא המלאק וצאת ידי חובה. למה? כי בזכור כתוב מחות עמכה, וביבוא המלאק לא כתוב לראות מחות עמכה. אדם צריך לקרוא את הפרשה שמזכירה לו איך מוחקים את המלאק, לא איך זוכרים ולא מוחקים. זאת אומרת, בפועל כל המצוות זכירה היא להניע אותנו לפעולה. אמרתי לו, אתה יוצא לפעולה בפועל, אתה מקשה קושייה, אבל אמרתי לו, לגבי מקרא מגילה, כתוב שאדם יכול לקרוא מגילה מראש חודש. מראש חודש, אם אדם נוסע למקום שאין שם מגילה, מכל סיבה שהיא, למה? החודש אשר נהפך להם לששון ולשמחה, החודש כולו מתהפך לששון ולשמחה. לא רק היום הזה, ולכן כתוב שבני כפרים שאין להם מי שיקרא להם מגילה, יכולים לבוא לעיר ולקרוא מגילה י' א', י' ב', י' ג', י', כן? אבל השמחה צריכה להיות בי' ד'. עיקר השמחה, כי ביום הזה נחו בהם היהודים אויביהם, וזו שמחה לדורות, שלדורות אנחנו, ברוך השם, נחים מאויבינו. היום זה הרבה יותר טוב מאשר פעם, אתה יכול לראות את זה בחוש, איך אנחנו, ברוך השם, כל שנה יותר נחים מאויבינו. כל שנה אויבינו הולכים וקלים, ועם ישראל הולך ועולה. ויהי רצון ששנה הבאה נאמר לכם את זה עוד פעם. הרב עליו השלום תמיד היה מזכיר את הרמב״ם הזה, אני לא זוכר שנה שהוא לא היה מזכיר אותו, ומוטב לאדם להרבות במתנות אביונים, להרבות בסעודתו, ובשלוח מנות לרעב, שאין שם שמחה גדולה מפוארה, אלא לשמח לב עניים ויתומים ועמות וגרים, שהמשמח לב האומללים האלה דומה לשכינה. זאת אומרת, תשמח, אבל תשמח גם. ולכן, מתנות לאביונים, תדאג תמיד, ואני אומר לכם, מוריי ורבותיי, אני אומר לכם השנה, אמרת לכם בשנה שעברה, גם כן אומר את זה כל שנה. אין שנה שלא מגיע 10 דקות לפני השקיעה בפורים. בא אליי מישהו, אומר לי, אוי הרב, שכחתי מתנות לאביונים. כל שנה. אולי אתה מוכן לקחת, אמרת, אני לא אביון. אומר לי, לא, אבל תיתן לי מישהו. איפה אני אמצא לך עכשיו אביון ב10 דקות האחרונות? ועוד אני קצת מלא יין. איך נמצא עכשיו אביון? אני לוקח את זה, אני אומר, אני זוכה בשביל האביונים, אתן להם אחרי, אבל זה לא המהודר. המהודר זה גם שלא יקבל שעה לפני השקיעה. וגם לא שעתיים, תן לו את זה מוקדם, שיקנה בשר, דגים, יכין לעצמו סעודה, שישמח. לכן אדם צריך, מי עכשיו? מי היום? לתת לגבי צדקה, שיתנו מטבעת אביונים, יש לנו פה חושב בקהל כמה וכמה גבי צדקה צדיקים וחשובים, תן להם מעכשיו שיחלקו, או בעיר שלך תיתן. זה הדבר היותר חשוב, שאדם לא יגיע למצב, שכמו שאני אומר לכם, אין שנה שזה לא קורה. ברוך השם שאדם נזכר 10 דקות לפני השקיעה, טוב שלא נזכר 10 דקות אחרי השקיעה. אבל כן, זו המצווה החשובה לזכור את המתנות אביונים. עד כמה חשובה מצוות השמחה בפורים? אז כתוב ביורד היה, המקבל עליו בלשון נדר. לצום כל שנה בימים רביעי וחמישי. או חמישי ושישי. וכך הוא קיבל על עצמו כדי לתקן את דרכיו ולשפר את מעשיו. והגיע חנוכה ופורים בימים האלה, נדרו בטל.
למה? מכיוון שאומר הבית יוסף, שזה מצווה מדברי סופרים וצריך לחזק אותה. עד כדי כך, זה לא מסמוד, שבוע אחרי זה תצום, כמו שאדם שנדר יקבל על עצמו. אבל זה להבין עד כמה חשובה המצוות סעודה שהיא חלק ממצוות שמחה בפורים, וכמה מעלתה גדולה. ועיקר מצוות הסעודה ועיקר מצוות השמחה שאדם עושה אותה, זה שיעשה אותה לא שיוכל לבד. עצם האכילה היא לא בהכרח משמחת. מה שמשמח אומר רש"י, מה שכתוב בפסוק, משפחה ומשפחה ועיר ועיר, אומר רש"י, שמתאספים יחד ואוכלים ושותים יחד, ואז יש להם שמחה. כי כשאדם מתאסף, כל החברים ביחד, הוא שמח, אבל כשאדם יושב יחידי וגלמוד, אי אפשר לשמוח כראוי. לכן מצוות השמחה של סעודת פורים היא דווקא ברבים. ולהסביר למה השמחה כל כך חשובה בפורים. מי שקורא את המגילה רואה שיש מאבק במגילה בין עצב לשמחה. למה? כי הגמרא אומרת שהמן והחשברוש היו שניהם אנשים רשעים. משל, למה הדבר דומה? לבעל תל ובעל חריץ. זאת אומרת, אחד יש לו בור ואחד יש לו ערימת עפר. כשבא המן לאחשוורוש, אומר לו, קח כסף, תן לי להשמיד, להרוג ולאבד, אמרו, לא צריך את הכסף, העיקר תעשה את העבודה. למה? כי לאחשוורוש זה כאב ראש, בשבילו זה כמו תל, לאמן זה כמו בור, קוראים לזה היום ווין ווין כזה, שנינו מרוויחים, לא צריך את הכסף שלך, העיקר שתעשה את זה, לא רוצה להכביד עליך. אז שניים רשעים. במה אנחנו רואים את הרשעות שלהם? אז המגילה מתארת ואומרת שכאשר ושתי לא רוצה לבוא, מה קורה לאחשוורוש? ותמן אבקה ושתי לבוא בדבר המלך אשר ביד הסריסים, והיקצוף המלך מאוד, הוא רותח מבפנים, הוא קוצף מאוד, וחמתו בערה בו. הוא כועס, מה זה חמתו בערה בו? והקצוף המלך מאוד, הבנתי, תודה, מספיק, לא, זה לא שהוא קצף מאוד, חמתו בערה בו, והוא אוסף את כל ה... טוב, אתה אספת את כל החכמים, הספקת כבר להירגע, לשתות איזה כוס מים, לא, הוא עדיין בוער באש, קשה לי לרצות, מושיב אותם, חכמים יודע, לוקח לו רק אחרי שהוא מסלק אותה והורג אותה, רק אז הוא נרגע. כן, רק אז הוא מתחיל להצטער. אבל הבן אדם הזה, אחד המאפיינים שלו, אחרי 180 ימי משתה, אדם צריך להיות הכי בהיי, הכי בשמחה, הכי בהתלהבות, אוהב את כל העולם, אוהב את השמש, את הירח, את העצים, את הכוכבים, כל מה שהוא מנשק אותו. לא, כך צריך להיות, אחרי 180 יום שאתה שותה. זה הזמן לאהוב את העולם, לא? זה הזמן להעניק לכולם, תן, תחנק, תפרסת, זה. לא, אצלו כשהוא מגיע לשיא השמחה, מה הוא עושה? את השטויות האלה. המעניין שאותו דבר קורה למי? להמן. אותו דבר. על המן כתוב פעמיים וימלא המן חמה. אבל פעם אחת כתוב שהוא יוצא מהמשתה של אחרי של אסתר, ויצא המן ביום ההוא שמח וטוב לב. נו, אדם שמח וטוב לב, מה עושה? מוציא כסף מהכיס, נותן צדקה לעניים. וכראות המן את מרדכי בשער המלך ולוקם ולוזה ממנו, וימלא המן על מרדכי חמה. רגע שנייה, לפני רגע אתה שמח וטוב לב, כבר את פנית החמה. פסוק אחד, רגע אחד, פתאום פח, הוא מתפוצץ, והתאפק המן, יש לו שבירת עמידות, הוא מתאפק, הוא לא משתולל ברחובות, ויבוא על ביתו, אוסף את אוהבה ואת זרע שאשתו, לוקח איזה שעה, שעתיים, עד שכולם מגיעים, מספר להם את כבוד אשורו ורוב בניו, וכמה שיש לנו, יש לך, תרגע. ואומר, כל זה לא שווה לי. כשאני רואה את מרדכי היהודי יושב בשער המלך. זו הקליפה של הקליפה. החמה, הכעס, על לשרוף, על להרוג, על להשמיד, על...
חלס, תירגע. וזה באמת הקליפה של העבודה זרה. חכמינו אמרו, כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. זה כתוב בזוהר. גם הגמרא אומרת את הדברים החמורים האלה, כמה הדבר הזה הוא חמור שיש אדם כועס. רבי שמעון בן עזר אומר, משום חילפה בר איגרא, שאמר שם רבי יוחנן בן נורי, המקרע בגדיו בחמתו, והמשבר כלים בחמתו, והמפזר מעותיו בחמתו, יהיה בעיניך כעובד עבודה זרה. שכך אמונתו של יצר הרע, היום אומר לו, עשה כך, ומחר אומר עליך עבוד עבודה זרה. וזה נקרא שיש בתוך קרבו של בן אדם אל זר. לא יהיה בך אל זר, זה הכעס. הכעס זה אל זר. אדם כועס, כבר הפכת אותו לעובד אלילים. וגם בזוהר כתוב, מן דקייס דאיתלה בכעס שמה מוות. דעלה הוקמה מראה, מתניתי עם כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. משום זה סיטרה אחרא התקודת וברנש. האש שבוערת בו, יש סיטרה אחרא. נגיד אדם, לא, אני כעסתי, מה יהיה? אני אעבוד עכשיו? עבדתי עבודה זרה, אין לי תקנה. לא, זה כאילו עובד, זה לא עבד עבודה, זה כאילו, אפשר לתקן. אפשר לתקן את זה בשמחה. אבל כל העניין של פורים זה לתקן את הקליפה הזאת של הכעס של אחשוורוש ושל המן. על הכעס, על הריתחה, על העצבים, על לשבור, על לרסק, כלים בחמתו, לרסק עם בחמתו. זה הקליפה שלהם. והתיקון שלנו זה להוסיף אורה ושמחה וססון ועיקר. במקום העיר שושן לבוכה, העיר שושן צלה ושמח, זאת אומרת, השמחה שלנו בפורים היא לבטל את קליפת עמלק. לבטל את הקליפה של הכעס הזה. ושנבין כמה הדבר הזה חמור, אז כתוב בספר יחזקאל, יחזקאל שהוא מתאר את העבודה זרה שזאת שהחריבה את בית המקדש. מה הייתה העבודה זרה? הוא מספר שהוא בא לבית השם. מה זה בא? הוא גלה בגלות יחוניה. היה בבבל. אבל הקדוש ברוך הוא מביא אותו במראה נבואה לירושלים. מביא אותו במראה נבואה לבית המקדש, ובית המקדש הוא כותב, ויבא אותי אל פתח שער בית השם אשר על הצפונה, זאת אומרת פתח ההיכל, והנה שם אנשים יושבות מבכות את התמוז. כן? מה זה מבכות את התמוז? אומר שם הרד"ק, איך היו עובדים את העבודה הזרה הזאת של במקדש? כן? שהיו שורפים את בניהם ובנותיהם באש, ואנשים היו בוכות אותם. עבודה זרה של בכי. לכן זה נקרא עצבים. עצביהם כסף וזהב, זה נקרא עצבים. זה העבודה, מה עבודה זרה? זה עבודה זרה של... וזה פסוקים מפורשים, כן? שזה בדיוק ההפך ממה שהיה בקדושה. בקדושה זה עבודה של שמחה, עבודה של אור. איפה המקור? כולנו מכירים את המקור הזה אצל אליהו הנביא, שהוא הולך להראות לעם ישראל האם השם הוא האלוקים או הבעל הוא האלוקים. אז כולנו מכירים את ההלכה הזאת, את הסיפור הזה. אגב, ההלכה אומרת שכל פעם שאתה עובר ליד הר כרמל, אתה צריך להזכיר את הנס הזה. אז כל פעם שאתה נוסעים ליד חיפה, רואים את הכרמל, זה דבר ענק, נכון? צריכים לזכור, להזכיר את הנס הזה. איך הנס הזה קרה? אומר אליהו הנביא, אוסף את כל נביאי הבעל, ואת כל נביאי האשרה, אומר להם, יש לכם צ'אנס, יש שם 950 נביאי בעל והאשרה, 400 ו-450, אומר להם, אתם מוזמנים ראשונה, תנסו. איך הם משכנעים את האליל שלהם להוריד גשמים, והקראו בקול גדול והתגודדו כמשפטם בחרבות וברמחים עד שפוך דם עליהם. כך היו עובדים האלים, זה משפטם, זה ההתנהגות שלהם. ומי שמחפש לראות את זה בימינו, אז השירים בצום האסורה, מה זה האסורה? הצורה זה היום העשירי של החודש הראשון.
אז כל אחד יכול לבד להבין מאיפה לקחו את, את הצום הזה. זה צום יום כיפור, כן? חודש, חודש עשירי של, יום העשירי של החודש הראשון. מוחרם. איך יהודים צמים ביום הזה? מענים את נפשותם, עם בגדי לבן, עם מאור פנים, עם שמחה. ניתם את נפשותיכם, אתה לא אוכל. יש חמישה עינויים, אבל כל היום הוא... מה נהדר מהרי כהן גדול? איך הם חוגגים את היום הזה? פוצעים את עצמם, פוצעים את הילדים שלהם, בסכינים, במלכות, עד שפוך דם עליהם. עד שפוך דם עליהם. וכך הם חושבים שהם עובדים את האלוקים. מי אמר לך שאלוקים ככה רוצה? אלוקים לא רוצה ככה. אלוקים רוצה שתשמח. אבל זה שורש העבודה זרה. שהם מבינים שאלוקים רוצה אותך מרוסק, פצוע. מתי אלוקים גדול? כשהאוטובוס מתפוצץ. כשאתה הורג מישהו בצומת אריאל. אז אתה חושב שאלוקים גדול. אז אתה יכול לצעוק מה שאתה צועק. זה אתה, אתה עושה חילול השם, אתה לא עושה אלוקים גדול. פעם הרב אמר, צריך להגיד להם, מי שעושה דבר כזה, הוא אין לו גן עדן, יש לו רק גיהנום. אל תחשבו שיש לכם גן עדן, לא שגן עדן ולא שטויות שאתם מספרים לעצמכם. אלוקים לא נהיה גדול כשאתה רוצח בני אדם, כשאתה מתפוצץ בתוך אוטובוס, כשאתה שוחט מישהו עם סכין. אלוקים לא נהיה גדול. אתה רק עושה חילול השם. קידוש השם יש, כשאדם שמח, כשאדם מאיר פנים, כשאדם עושה חסד, כשאדם מחלק מתנות ליוונים, כשאדם מחלק משלוח מנות, בזה יש קידוש השם. בזה יש ערך גדול. וזה ההבדל בין הקליפה לבין הקדושה. כל המגילה מספרת לנו את ההבדל הזה שבין הקליפה לבין הקדושה. וכך גם ההלכה, ההלכה אומרת לא תתגודדו, ותשימו כורחה בעיניכם למת. כך ההלכה ברמב״ם, בשולחן ערוך, שאסור לאדם לפצוע את עצמו. לא על מת, ולא לשום עבודה זרה, ולא לשום דבר, לא לתלוש את שערותיו, לא לשרוט את עצמו, בין בכלי, בין ביד. לפעמים גם אדם לוקה על דבר כזה, למה? כי הפסוק אומר, בנים אתם להשם אלוקיכם. אלוקים לא רוצה אתכם פצועים, הוא רוצה אתכם אהובים. לא תתגודדו, אל תשרדו את עצמכם, ולא תשימו כורחה בניכם למת, כי עם... קדוש אתה להשם אלוהיך. ובך בחר השם להיות לו לעם סגולה מכל העמים אשר על פני האדמה. אז מה, אתה פוגע בבנים? איזה אבא רוצה שהבן שלו ייפצע? אנחנו מכירים כולנו את הרש"י המפורסם, מן המפורסמות ביותר, שכל עוד עמלק בעולם נמצא, אז שם השם לא שלם, והכיסא לא שלם. שנאמר, כי יד ולכס יה מלחמה להשם בעמלק מדור דור, ומן המפורסמות שהכוונה שכס חסר א', יה חסר ו' ה', ועל זה תמיד אומרים, כי בחר השם בציון יבא למושב לו, לא, יבא זה א' ו' ה', מה שחסר זה למושב, לכיסא ולא. בשם השם. היווה למושב לו. ותמיד הרב היה מזכיר את מה שרשי מביא במגילת אסתר. מה זה, מה פירוש אין הכיסא? אין השם שלהם, הבנו שהוא עושה חילול השם. בהתנהגות שלו, ברוע שהוא מפיץ בעולם. בחמה, בכעס, בסדר. מה זה אין הכיסא שלהם? מה זה כיסא שהוא לא שלהם? אז יש פסוק בספר ירמיהו, שאומר שירושלים היא כיסא השם בעולם. בעת ההיא יקראו לירושלים כיסא אדוני, ונקבו אליה כל הגויים לשם אדוני לירושלים, ולא ילכו עוד אחרי שרירות ליבם הרע. כן? אז ירושלים היא כיסא השם, כל הגויים יבואו לירושלים, ובירושלים, שהיא מסוס כל הארץ, המקום המשמח של כל העולם, הם יהיו בשמחה ולא ילכו אחרי הכעס, אחרי שרירות ליבם הרע. לכן אנחנו אומרים בתפילה, תשכון בתוך ירושלים מריחה כאשר דיברת, וכיסא דוד עבדך מהרה בתוכה תכין. תכין בירושלים את כיסא דוד. תקשו לי ובצדק,
רגע, מירמיהו קראת כיסא השם, נכון? יקראו לירושלים כיסא השם. ובתפילה אנחנו אומרים, כיסא דוד עבדך מהרה בתוכה תכין. והתירוץ נמצא בספר דברי הימים, שם כתוב, וישב שלמה על כיסא השם למלך תחת דוד, אביו, ויצלח וישמעו אליו כל ישראל. מלכות של עם ישראל נקראת לשבת על כיסא דוד, וזה כיסא השם. את צמח דוד עבדך מהרה תצמיח וקרנו תרום בישועתך, לא בישועתו, בישועת השם, בישועתך מלכנו תרום ותגביה קרננו. יש פה התאמה בין ישועת השם לבין ישועתנו, בין מלכות השם לבין מלכות בית דוד. אז אנחנו אומרים, בקדיש, הקדיש הוא נועד לתקן את הקלקול של עמלק. לכן כתוב, התגדל והתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא, מביתו ספות השם מחזור ויטרי, שם יוד ה' התגדל לשם יוד כבבקה. איך? בעלמא דיברה חירותי, וימליך מלכותי, מלכות השם, ויצמח פורקנה, ישועת השם, ויקרב משיחי, משיח השם, דוד נקרא משיח השם. דוד נקרא משיח השם, כיסא דוד זה כיסא השם, מלכות דוד זה מלכות השם, וזה, בזה רוצה לפגוע המלאק, בירושלים, שהיא כיסא השם והיא כיסא דוד. ולכן הבנים של אמן כותבים סתנה על יהודה ועל ירושלים. אומר רש"י, ראיתי בסדר עולם, מי זה העשרה שניתלו אלה העשרה שכתבו סתנה על יהודה וירושלים. כמו שכתוב בספר עזרא, ובמלכות אחשוורוש בתחילת מלכותו כתבו סתנה על יושבי יהודה וירושלים, ומהי הסתנה? לבטל העולים מן הגולה בימי כורש התחיל לבנות את הבית, והלשינו להם הקוטים והחדילום. והקוטים מלשינים מארץ ישראל, ועשרה הבנים של אמן מסתובבים בחצר המלוכה, ומשכנעים את אחשוורוש, כל ימי אחשוורוש, לא לבנות לא את ירושלים ולא את בית המקדש. בגלל זה תלו אותם. כי עניינם להשבית את בניין ירושלים. דהיינו כיסא המלכות בית דוד, דהיינו כיסא השם, דהיינו מסוס כל הארץ, כי עניינם לעשות רע וצער ועצבות ובכי, ועניין ירושלים לעשות שמחה ואורה ושמחה וססון ועיקר. זה המלחמה, זה המלחמה בין הכעס והעצב והקנאה והשנאה והתחרות לבין השמחה והאורה, והכבוד, והעין טובה, והלב הטוב, והמחשבות הטובות. זה המחלוק, זה המאבק. ולכן כתוב שלעתיד לבוא, לא יהיה בעולם, אומר הרמב״ם, לא קנאה ולא שנאה ולא תחרות. למה? כי את רוח הטומאה אוויר מן הארץ. ומחו ימחה את זכר עמלק. כי כל עניינו זאת צער. ואנחנו רואים את זה בעיניים שלנו. שהם חושבים שהם עובדים את השם כשהם עושים צער. וזה הפך האמת. עובדים את השם, עבדו את השם, בשמחה. בואו לפניו, מכננה. זה העניין. חיפשתי ומצאתי. אתם גם מוזמנים לחפש ולמצוא. יש פסוק אחד, בכל התנך כולו, שמופיע פה בו חמש פעמים המילה שמחה. חיפשתי, אין עוד פסוק כזה. יש פסוקים שיש שלוש פעמים שמחה ופסוק אחד, אבל פסוק אחד עם חמש פעמים שמחה, איפה יש? כשנחמיה בונה את חומות ירושלים. וזה יוצא בזין יר, כתוב שמה, ויזבחו ביום ההוא זבחים גדולים וישמחו, כי האלוהים שמחם, שמחה גדולה, וגם אנשים והילדים שמחו, ותשמע שמחת ירושלים מרחוק. ספרתם?
יש פסוקים עם שלוש פעמים שמחה. כשדוד המלך מנדב את עם ישראל להקמת המקדש, אז שם כתוב שלוש פעמים המילה שמחה. וישמחו העם על התנדבם, כי בלב שלם התנדבו להשם, וגם דוד המלך שמח שמחה גדולה. אז בו הופיע שלוש פעמים. אבל חמש פעמים שמחה, רק בנחמיה, וזה ברור. כי אין דבר שמשמח יותר מבניין ירושלים. אנחנו כולנו מכירים את הגמרא, אולי מפורסמת מאוד, אולי מפורסמת ביותר, כל המשמח חתן וקלה, כאילו בנה חורבה אחת מחורבות ירושלים. למה? כי זה בא ביחד, בניין ירושלים ושמחה בא ביחד. ולכן בני הבניו של המלאק, בניו של המן, הדבר הכי חשוב שלהם זה לעצור את בניין ירושלים. ומי שלא מבין את זה, יסתכל על מה שקרה בדור שלנו, מה שקורה בדור שלנו. זה מתחיל עם חכם בן ציון חזן, עליו השלום, שהיה שליח של הרבנו יוסף חיים, גאון וזונה ותפארתנו. הוא שלח אותו לבנות את ישיבת פורת יוסף בירושלים, ערב מלחמת העולם הראשונה, ולא היה צרות שלא עשו לו. הם הכריזו, הערבים הכריזו ג'יהאד, שלא יהודי יבנה ישיבה בירושלים. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר, אתם מכריזים עליי ג'יהאד? על כיסא השם אתם מכריזים ג'יהאד? עשה להם את מלחמת העולם הראשונה, באו האנגלים, בעטו בטורקים, יחד איתם מבני בריתם הערבים, עבדה תוכלתם, נחזבה תקוותם, ואז נבטה הישיבה. אתה תלחם בכיסא השם? אתה תלחם בכיסא השם? מיד אחרי מלחמת העולם הראשונה, נבנתה הישיבה. אתה מנסה להפריע לכיסא השם, אתה חושב שתישאר? אבל מאז ועד היום, כל פעם שבנו בירושלים, אני זוכר שפעם אחת ישבתי ראש העיר פה בירושלים, אמרתי לו, למה אתה לא בונה פה? למה אתה לא בונה? תראה מחירי הדירות יקרים בירושלים, יש פה שטחים, תבנה. אמרתי, אתה יודע כמה פעמים באתי לראש הממשלה, אמרתי לו, בוא נבנה שכונה בירושלים. אמרתי, אתה רוצה לסבך אותי עם אובמה? אמר לו, מה אובמה? מה אכפת לאובמה שאתה בונה פה שכונה בירושלים? אמר לו, מה זה אני? על כל בית שאני בונה בירושלים מתקשר מזכיר המדינה. אל תבנו בירושלים. מה אכפת לך? אתה מה, אתה בן המן אתה? מה אכפת לך? מה אתה, סרט בנם של המן? אתה יודע מה קרה לסרט בנם של המן? לא כדאי לך. אבל זה מאז ועד היום. עיניהם צרה בבניין ירושלים, כי היא מסוס כל הארץ. כי היא יסוד כיסא השם בעולם. כל בית בירושלים. יש לכם בית? הבית שלכם אתם חושבים? נכון. אבל הבית שלכם זה גם יסוד כיסא השם בעולם. ולכן עיניהם של הקליפות כל כך צורה בבניין ירושלים. וכל פעם, עוד שכונה, וואו, כל פעם, וואו. תמיד הרב עליו זה לא מי אומר, השבעתי אתכם, בנות ירושלים. אמר לי פעם, איזה קבלן אחד, אבל אמר לרב, זה לא הפשט, אמר לו, היום זה הפשט. כל פעם יש פשט אחר. זה דבר מאוד, מאוד חשוב להבין אותו. אנחנו אמרנו שיש מצוות שמחה בפורים. אני זוכר שכשלמדנו בישיבה, סתמיד הרבנים בישיבה אמרו לנו, שמחה זה לא לצנות. ואנחנו בתור עדים, תערבב לנו שמחה ולצנות. שמחה זה לא לצנות, שמחה זה משהו אחר. בשמחה אף אחד לא אמור להיפגע ממך. בשמחה אתה לא אמור לפגוע בכלום. להפך, רק להרבות אהבה ואחווה, שלום ורעות. והמקור של זה, זה מופיע במדרש, מדרש מעניין. המדרש אומר על הפסוק, לץ תכה ופתי יערים. זה פסוק בספר משלי.
והוכח לנבון יבין דעת. יש משלה, אומר לכם במספרים, יש, אתם יודעים, יש אחד המפרשים הגדולים ביותר שיש לתורה, זה המספרים. לכן נקראו חכמים סופרים, נקרא דברי סופרים, היו סופרים אותיות שבתורה. זה חוכמה מיוחדת לספור אותיות שבתורה, בדורנו זה קל, אתה לחוץ על זה, אתה מוצא את המספרים. אז אחד הספרים שעוסק בחוכמה, הרבה, זה ספר משלה. שלמה המלך היה חכם, נכון? והוא כתב את ספר משלה לדעת חוכמה ומוסר, להבין אמרי בינה, לקחת מוסר השכל, צדק ומשפט ומישרים. בספר הזה, ספר משלה שכתב אותו, שלמה החכם באדם שמושל בירושלים, כן? הוא מתמודד עם שלושה דברים. עם פתאים, עם כסילים ועם ליצנים. איך זה מתבטא במספרים? המילה פתי מופיעה בכל התנ"ך כולו 20 פעמים. אחד ביחזקאל, שניים בתהילים, 17 בספר משלה. אותו דבר המילה כסיל. המילה כסיל מופיעה בכל התנ"ך כולו 71 פעמים, מתוך זה 50 בספר משלה. כי ספר משלה נועד לבער את הכסילות ואת הפתיות. גם המילה ליצנות מופיעה בתנ"ך כולו 20 פעם, מתוכם 18 במשלה. אחד בתהילים, אשר הולך בצד רשעים, ובדרך התאים לא עמד, ומושב ליצים לא ישן, זו הפעם היחידה שיש בתהילים, אין יותר. במשלה יש לך 18 פעמים לומר לך, ספר משלה נועד לבאר את הכסילות, את הפתיות ואת הליצנות. מה ההבדל ביניהם? כסיל, כסיל. איך כתוב? גם אם תכתוש את העביד במכתש, לא תסור ממנו איוולתו. אין לו, קדוש ברוך הוא לא חנן אותו חוכמה בינה ודעת, לא עזור לו כלום. יש פתי. מה זה פתי? יש פסוק במשלי, פתי יאמין לכל דבר. מי זה פתי? על מי נאמר פתי? תתפלו לשמוע, על יתרו. על יתרו אומר המדרש, לצטקה בפתי תאמין ופתי יערים, המלאק ויתרו היו בעצה עם פרעו. כשראה יתרו שעבד, איבד הקדוש ברוך הוא את המלאק מן העולם הזה ומן העולם הבא, תוהה ועשה תשובה. כן? שכן כתיב למעלה בשלח, כי מחו ימחה את זכר המלאק, ומיד בסיום בשלח מתחילה פרשת יתרו, וישמע יתרו, אמר לי, אין לי אלא ללך אצל אלוה של ישראל. זאת אומרת, כשמקים את הלץ, דהיינו את המלאק, הפתי, זה שמאמין לכל עבודה זרה שבעולם, נכון? את כולם הוא עבד, מאמין לכל דבר, לא מתוך טיפשות, מתוך תמימות, מתוך איזה לב טוב שמכיל את הכל. זה פתי. זה פתי. הכל בסדר, זה בסדר, זה בסדר, זה הכל יהיה בסדר. יתרו. הוא מבין פתאום, לא. הוא נהיה ערום, הוא נהיה פיקח. כשהוא רואה שהמלאך חוטף מכה, שפרעה חוטף מכה, אז הוא אומר, רגע, יש טוב ויש רע, לא כולם אותו דבר. ראה, נתתי לפניך את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע. הוא בחר אותה בחיים, אז הוא מתחכם, אז הפתי יכול להיות חכם. אבל עץ אין לו תקנה. למה עץ אין לו תקנה? אומר הרמח"ל מסילת ישרים, בשער הזהירות, לעץ כמה שתדבר איתו לא מבין. יש פסוק אומר, זד יהיר לץ שמו. זד יהיר, איש רע עם גאווה, עם גאווה, הוא לץ. הוא לא מוכן לקבל. אז מה הוא עושה? צחוק מכל דבר. מלקלק. הוא לא מוכן לקבל את המציאות. הוא רואה את המציאות,
הוא רואה אותה מול העיניים, כן? והוא מלגלג. מה אתה עושה? הוא לא טיפש. הוא לא טיפש בכלל. הוא לא כסיל, הוא לא אביל, הוא לא פטי, הוא יודע טוב טוב לקרוא את המפה. הוא לא מוכן לקבל אותה. סיפר לי פעם איזה מוסלמי שהתגייר. והוא היה בן בית אצל נסראללה. כן, אכל מפיתו, לא שתה מעינו, כי הם לא שותים יין. ברוך השם, מה היה קורה אם היו שותים יין? גם ככה מסובך איתם. אומר, ישבתי איתו, אמרתי לו פעם, תגיד לי, מה עולה בדעתך אתה לנצח את ישראל? איזה אחת מעשרה מעצמות בעולם. יש להם לוויינים בחלל, יש להם טילים שאין בעולם. ארצות הברית קונה מהם טילים. ארצות הברית קונה מהם טילים. אתה מה יש לך? נעלי ספורט יש לך? מה יש לך? איך תלחם איתם? מה, אתה, גם אתה לא רואה שהקדוש ברוך הוא בחר בהם ועושה להם טובות? מעניין, אה? מה הם חושבים? אמר לו נסראללה, אני יודע, ואני מנסה לעכב את זה עוד קצת. אני מנסה לעכב את זה עוד קצת. זה העניין שלהם. זה הזוי, הדבר הזה. אתה חושב שהם לא יודעים מה קורה? יודעים מה קורה. יודעים מה קורה. שבא המלאק להילחם עם ישראל ברפידים, הוא לא ראה את 10 המכות? אז נבלו אלופי אדום, אליה מואב יוחזי המורד, נמוגו כל יושבי כנען, אתה היית יועץ של פרעה, הראשון שצריך לדעת. אז מה אתה בא לי לחיים בישראל? הוא לא ראה, הוא לא יודע מה זה 10 המכות, הוא לא ראה את קריאת ים סוף, ראה גם ראה. אבל זה נקרא לעץ, מתעלם מהמציאות, בורא לעולם דמיוני, מזרח תיכון חדש, זה לעץ. ולעץ, שום מילה לא תעזור, כי הוא לא שהוא טיפש, הוא פיקח, אבל הוא בורא לו, הוא לא מוכן, לא מוכן להיכנע לרצון השם. הוא רוצה לנווט את העולם כרצונו. המלאק זה לץ יהיר. זד יהיר, לץ שמו. אותו דבר המן. המן יודע כמו כולם. יודע. יודע שירמיהו התנבא ואמר 70 שנה למלכות בבל אפקוד את ירושלים. הנה עברו 70 שנה, בא כורש, פוקד את ירושלים. מה אמור כל אדם נורמלי בעולם לעשות? לכרוע על ברכיו ולהשתחוות. ולהגיד, השם מלך, השם מלך, השם ימלוך עולם ועד. מה עושה המן? מתעלם. מתעלם. מתעלם ומזלזל. זד יהיר. הוא לא מוכן לי, אין לו שום טיפת ענווה מול מה שהקדוש ברוך הוא מנהל בעולמו. אותו דבר היטלר. היטלר גדל על ברכי הנצרות, על ברכי התנך. הוא יודע. יודע מה כתוב שם. יודע מה שהקדוש ברוך הוא הבטיח. ושב השם בצבותך וריחמך ושב... כשהיטלר קם, 500,000 יהודים כבר היו בארץ ישראל. והוא אמר, זהו אנחנו רואים. אתה יודע מה השם רוצה. אתה הולך להילחם בו? במיוחד לפי מה שהאריזל מסביר, אומר, המן היה פיקח גדול, גאון עצום,
גאון הוא היה. גאון עצום. הוא הבין בדיוק שהולך לבנות הבית השני עכשיו. הוא הבין מה הקדוש ברוך הוא עושה בעולמו. ואומר, אני עכשיו אלך נגד הקדוש ברוך הוא. זד יהיר, לת שמו. שום דבר לא יעזור לו. הפתרון ללץ זה תקה. לץ תקה ופתי יערים. חכמנו אמרו שהשורש של ההתנהלות הזאת מתחיל מעשיו. כך אומר המדרש, מדרש רבה, ויבז בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו, בזוי בן בזוי. להלן כתיב, ואיבז עשיו את הבכורה. וכאן כתיב, ואיבז בעיניו, ויבקש המן להשמיד את כל היהודים. אין אדם שיודע מה האמת יותר מעשיו. אבא שלו יצחק, סבא שלו אברהם, הוא רואה שכינה בבית. הוא רואה שכינה בבית. נר דולק, ברכה בעיסה, ענן קשור לאוהל. חלס. אמא שלו רבקה. אבל הוא מזלזל לץ. יכול לראות שכינה וללגלג. ולעשות הפוך. הוא יודע שהברכות מגיעות מאבא שלו, והוא עושה כל עבירות שבתורה. עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. הוא לא מוכן לקבל. הוא יודע, יודע את ריבונו, הוא מתכוון למרוד בו. זה הליצנות, וזה מה שכתוב גם על הגר. ותראה שרה את בן הגר המצרית, אשר ילדה לאברהם מצחק. אומר שם הרש"י, מה זה מצחק? מצחק זה עבודה זרה, שנאמר ויקום לא צחק בחטא העגל, גילוי עריות, שרבית אלה צחק בי, אומרת אשת פוטיפר, רצח, יקומו נערים וישחקו לפנינו. כשאדם לא מוכן לקבל את המציאות, כל עבירות שבתורה הוא יכול לעשות, זה קליפת המלאק. לא לקרוא את המציאות. להגיד, יש לי דרך אחרת. אלוקים עושה ככה, אני עושה אחרת. זה הזוי. אבל זה המציאות. להתעלם ממה שקורה. ולכן, אנחנו צריכים כנגדם להביא שמחה של מצווה. כנגד הצחוק של הגר, של ישמעאל, כנגד הלגלוג של עשיו, כנגד ההתנהלות הזאת, הליצנות הזאת, יש את השמחה של יצחק. מה ההבדל ביניהם? אצל יצחק, או אצל דוד המלך, כתוב, ודוד וכל בית ישראל משחקים לפני השם. שמחה של מצווה זה שמחה של עם השם. עם השם. זה כמו הצחוק של רבי עקיבא. שהוא אומר, אני יודע מה השם רוצה, ואני כבר רואה איך זה מתגשם. רואה את הילדים משחקים ברחובות ירושלים. אמרנו, כשבדרון הזה כבר לא חוכמה, צא החוצה, אתה יכול לראות, לא צריך את רבי עקיבא בשביל לראות. בכל רחוב אתה יכול לראות. אבל בשביל רבי עקיבא זה היה יכולת לראות מראש את מה שהולך לקרות. ככה קורא לאברהם ושרה, הם רואים, מתבשרים מראש על לידת יצחק. ככה קורה במגילת אסתר. ליהודים הייתה אורה ושמחה וסוד ניכר לפני שהם מנצחים את האויבים שלהם. זה הצחוק. הצחוק שלכם הולך עם השם. וכך גם אומר הפסוק, רוני ושמחי בציון, כי הנני בא ושכנתי בתוכך נאום השם. והפסוק אומר, עוד אבנך ונבנית בתולת ישראל, עוד תעדית פייך ויצאת בכל משחקים, בכל משחקים. או ככה אומר
דוד המלך בתהילים, שבימות המשיח אז ימלא שחוק פינו, ולשונו נרינה. זו שמחה שאתה יכול מתוכה לראות את הדרך שהקדוש ברוך הוא מוביל בעולם. יש להלכות האלה, לשמחה זאת הרבה הלכות. אנחנו דיברנו על השמחה, אבל יש, הביטוי של השמחה, אמרנו זה בגדים, זה מלאכה, זה גם סעודה, זה גם משלוח מנות, זה גם מתנות אביונים, גם מקרא מגילה, יש כאלה שמשתכרים עם מקרא מגילה. אבל הפשט, השמחה מתבטאת בסעודה, וכיצד חובת סעודה זו, שיוכל בשר ויתקן סעודה נאה כפי אשר תמצא ידו, אומר הרמב״ם, וישתה יין עד שישתכר וירדם משחרותו. אז לפי דעת הרמב״ם, הסעודה אמורה להיות סעודה עם בשר. כן? למה? כי אין שמחה, אלא בבשר ויין. ולכן, בתשעה באב, בחודש אב, אנחנו לא אוכלים בשר, כי ממעטים בשמחה. יש תשובות חוות יאיר, שכותב שאפשר לשמוח גם בבשר עוף. מאיפה הוא לומד את זה? ממה שכתוב בגמרא במסכת ביצה, שאדם, כדי לא להימנע משמחת יום טוב, מותר לו לשחוט עופות ביום טוב. היום לא נוהגים, כי יש לך עוף קפוא, אבל בזמנם שלא היה מקפיא, היה מותר לשחוט, אם אתה מכין את זה מראש, מכאן הוא לומד שגם עוף יש בו שמחה, לא כמו בשר. בשו"ת שבט הלוי של הרב אוזנר, מביא הוכחה מירושלמי, שמותר לצוד דגים בכל המועד, למה? כי איקה בזה שמחת יום טוב. ויש בירושלמי שאלה, מה הדין אם אנשים, אם באיזה מקום נהגו בכל המועד הדייגים, בכל המועד הם לא פורסים רשתות. זה המנהגם. האם מותר להם לשנות ממנהגם? אז המגן אברהם כותב בהלכות חול המועד, שמותר מכיוון שזה שמחת יום טוב. מכאן מוכיח הרב אוזנר בשבט הלוי, שמותר לעשות גם סעודה בדגים. הוא אומר, יש כאן. אבל הרמב״ם כותב שמצוות הסעודה בפורים, הוא כותב בבשר. מי שלא אוהב בשר, יש לו עוף, יש חוות יאיר מתיר עוף, שבט הלוי מתיר גם דגים, אבל קטניות אין שום יותר. אין שום יותר לאכול קטניות, האדם צריך לאכול סעודה, סעודה, ובעיקר, כמו שאמרנו בהתחלה, במסיבת חברים, כן? יש שאלה, האם מותר, האם חייבים לאכול פת? האם חייבים, ברכי יוסף, שהיום זה ההילולה שלו, אחידה, זכותו תגן עלינו ועליכם אמן. הוא כותב בשם קדוש אחד, בתשובה בכתב יד, שאם עשה סעודת פורים בלא לחם יצא. אבל זה לא מוסכם על כולם. המגן אברהם מסכים איתו עם אחידה, זאת אומרת אחידה מסכים עם המגן אברהם, הוא היה לפניו, אבל התז כותב שדבר מעניין, הלכה לא ככה, משנה ברורה מסתפק, הלכה לא ככה, אומר התז, אם אדם לא אמר על הניסים בסעודת פורים, צריך לחזור. למה? הוא אומר, כסעודת פורים עם לחם, זה חובה. הלכה לא כמותו, לא מעניין, אתה אז אומר ככה, אנחנו לא עושים כמותו כי ספק ברכות להקל. אבל לפי דעת אתה, אז יש מצווה לאכול לחם בסעודת פורים, ולפי דעתו, אם אדם לא אמר על הניסים בסעודת פורים, כמו בסעודת שבת, שלא אמר רצה, שצריך לחזור. כך הוא כותב. אז להלכה, אדם צריך להשתדל לאכול סעודת פורים עם בשר, ועם לחם, ועם יין, כמו שכתוב. אבל לדעת שעיקרה הוא עיקר של שמחה, ואומר הרב ולדנברג בשו"ת ציצי אליעזר, שאף על פי שיש בזה מחלוקת אם חייב או לא חייב, אבל המהר"ם שהיא כותב, המנהג הוא כן לאכול עם לחם. המנהג הוא שסעודה צריכה להיות מכובדת. או כמו שכותב לשון הרמב״ם, הזכרנו אותו מקודם, יתקן סעודה נאה כפי אשר תמצא ידו. מה זה סעודה נאה כפי אשר תמצא ידו? זה צלחות יפות, זה נרות דולקים, זה צלחת יפה, זה לא לאכול לבן ולחם, זה לא סעודה נאה כפי אשר תמצא ידו. אתה רוצה לבטא שמחה, שמחה נוצרת מאמצעים חיצוניים.
ממסיבת חברים, מדברי תורה, מאוכל טעים, מיין, מדיבור על הנס, מזה נוצרת שמחה. מה זאת אומרת נוצרת? מתעוררת השמחה הכבושה בלב. אז לכן, אם זה המנהג, המנהג הוא שסעודה עושים אותה באופן שכזה, אז צריך אדם לעשות את השמחה, באופן שתעורר את השמחה. כל אחד לפי מדרגתו, אבל זה מצווה. ואדם לא יכול להגיד, טוב, אכלת אוכלת בו כי רציתי ידי חובת סעודת פורים. לא חביבי. סעודה נעה כפי אשר תמצא ידו. תעשה הסעודה כמו בשבת, כמו ביום טוב. תעשה סעודה מכובדת. תעשה סעודה שתצליח לבטא את השמחה שלך על הניסים שהקדוש ברוך הוא עשה לנו ועושה לנו. אנחנו צריכים לזכור, אנחנו בדור של ניסים. לו היה סיפק בידינו, היינו צריכים לעשות עוד על הניסים מיוחד לדור הזה. על הניסים שהקדוש ברוך הוא עושה, שהוא מכרית את אויבינו. שזה שהכרית את גרמניה הנאצית, זה נס אחד גדול. זה שכל הרשעים שכל פעם עומדים עלינו לחלותינו, הקדוש ברוך הוא בשנה האחרונה עיקה אותה מכת בלתי שרה. זה נס גדול. צריכים לומר על זה תודה רבה. זה שהקדוש ברוך הוא נותן כוח לעם ישראל, נקעלו ועמוד על נפשם, והרוג בשונאיהם, זה מצווה, הדבר שצריך לומר עליו תודה רבה. זה בכלל לא פשוט. לפני פחות מ-100 שנה, היינו כולנו נפולים, לא מסוגלים להרים את האבן, לא מסוגלים להרים יד, לא מסוגלים להיקהל ולעמוד על נפשנו. היינו כאשר עבדתי, עבדתי. והתהפכנו. זה ניסי ניסים. זה ניסי ניסים. בדורנו צריכים לומר, אנחנו לא מתקנים על הניסים, כן אין לנו כוח לתקן דבר כזה, אבל אדם צריך בעל הניסים שהוא אומר בפורים, לכלול בליבו את כל הניסים שקדוש ברוך הוא עושה לנו. אני מחכה לעל הניסים של פורים שנה שלמה. שנה שלמה אני מחכה לו. אני מחכה לו, ובהזדמנות זו אני אומר את כל התודה שיש לה כל השנה כולה. ויש כל כך הרבה דברים להודות. ברוך השם, אפשר גם במודים להודות, וזה בסדר גמור. אבל בעל הניסים זה ככה מהודר. בשר שמן ויין ישן. זה על הניסים מהודר, ובית אדם צריך להשתדל מאוד בדבר הזה. יש עוד הלכה שקשורה לסעודה, נאמר אותה ככה בדקה האחרונה. כתוב שעיקר הסעודה ביום, ואם השעה בלילה לא יצא ידי חובה, אם זאת אומר הרמה, שיש מצווה להוסיף קצת שמחה בלילה, כי באמת כל היום בשמחה. אז נכון, עיקר הסעודה אנחנו עושים אותה ביום, ולפי המקובלים עושים אותה לפני חצות היום, כי זה ההערה הגדולה, בסדר גמור, אבל רוב בני אדם עושים אותם אחרי חצות היום, כי בבוקר הם עסוקים בשלוח מנות, וזה בסדר גמור. כי כבר אמר הרמב״ם, מצווה לאדם להדר במשלוח מנות המתות האביונים, יותר ממה שמהדר בסעודתו. אבל עיקר הדבר הזה פשוט לדעת, להודות להשם, טוב להודות להשם, ולזמר לשמחה העליון. ואין דבר שמחריט את הרשעה יותר מהשמחה שלנו. שכשאומרים את עם ישראל שמח, ואומרים את עם ישראל מתרומם, וצומח, ומתחתן, ומקים משפחות, ויולד ילדים, ומגדיל ישיבות, ומגדיל עוצמה, זה מרסק אותם. נפל פחד היהודים עליהם, יהיה רצון במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני יחפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.
בשקל 21 שקל השנה. כך, אפשר לקחת.